ריאליטי מ-AMR סאונד, ואתם עכשיו נמצאים בעולם של שבק מיוזיק באסקייפ. שמח זה! היום בברבי, AMR סאונד חוגג יום הולדת עם סקסון סאונד מאנגליה. זה פעם עשירית של סקסון כאן בארץ, סגירת מעגל. אנחנו עושים יום הולדת ביחד. Well, I'm big it up straight. This is Trevor Sachs. I'm Mikey Bobs. I'm Saxon Sound. Big it up. הולך להיות הערב הדאנסל הכי מטורף שקרה כאן בבומבו קלט מדינה הזאת. אני שומע את זה. I'll be a fire! יחולקו פה היום 300 מגבות כדי שאני... כדי שאנחנו נהפוך את המקום הזה היום למרקנה. Big respect to Shabbat music. Keeping reggae music alive in Israel. Shabbat is one big it up straight. Saxon Sound said that. So you don't know what tonight is going to be for the girls. I'm Trevor Sax. You are the girls I'm Teddy Bear. I saw him say it, man. We are the girls I'm Teddy Bear tonight. So ladies! Ladies! Tonight is your night. Come join Trevor Sax. I have you in full excess. Selecta! שון ראשון, סלקטה, בוא נסרוב אותם! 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 בוא! הולו! ככה אנחנו מתחילים! פול אוף! פול אוף, עצור את זה, עצור. אל תנגן, איפה המגבות? איפה הבומבו קלט מגבות? בואו נהפוך את זה למרקנה. תפסו את המגבות, שלכל אחד יהיה מגבת. לכל אחד... תל אביב, איך אתם מרגישים, תל אביב? איך אתם מרגישים? אנחנו רוצים להפוך את זה למגרש כדורגל. כל מה שאנחנו רוצים לעשות זה לעשות שמח. שאני אומר לכם, start with! כולם יתחילו לנופף במגבת, חבר'ה. אנחנו חוגגים היום יום הולדת לשני אנשים. בוא נשיר. היום יום הולדת, היום יום הולדת. מי שלא שר אני תכף יורד אליו. יום הולדת לפניהם הרבה טרבר סאקס יאמן. השיעון הבא, אתם יודעים, אני לפני כל שיעון צורח, מכניס אתכם לאווירה, מנסה להכניס אתכם לאטרף. השיעון הבא אני אתן לזה להתנגן, אתם השופטים, אני לא אומר מילה. ככל שתעשו יותר רעש אנחנו נעצור את זה ונחזיר מההתחלה. Let's go! Out in the street, they call it murder! Emma Sound System! Welcome to Jamrock, camp where the dogs and camp... לא שומע!